שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך להשתמש ב-FVM, Finite Volume Method, לפתירת מדח מהצורה הבאה. אז יש לנו כאן בעצם משוואה שיש בה מוליכות, יש כאן את הגרדיאנט של הפוטנציאל וצפיפות זרם. אז השלב הראשון הוא להפוך את המשוואה שלנו לבדידה, כי מדובר כאן בסך הכל בקירוב. אז אנחנו נסתכל על המשוואה בעצם לא בנפח אלא בשטח, אז אנחנו נשתמש בצפיפות שטחית ולא נפחית, ובעצם אנחנו ניקח את האינטגרל השטחי של שני הצדדים על כל המשטח עליו אנחנו נעבוד, משטח אומגה. אנחנו ניקח את אנחנו נשתמש במשפט גאוס או משפט הדיברגנס בשביל להפוך את הצד השמאלי כאן מאינטגרל משטחי לאינטגרל קווי על כל ההיקף של המרובע. בכללי משפט גאוס אמור להיות בתלת מימד, אבל אנחנו משתמשים בו כאן בדו מימד. בעצם אנחנו רוצים ללכת על כל המסלול הזה של ההיקף של הריבוע ולהסתכל על הרכיב הנורמלי או הרכיב המאונח, ולהכפיל בעצם את שדה הוקטורי שיש לנו, שזה זה. אנחנו כל פעם רוצים לקבל ממנו את הרכיב המאונח, בזמן שאנחנו הולכים כאן לאורך המסלול. אנחנו כמו כן נניח גם שצפיפות הזרם שלנו היא קבועה, ובעצם אנחנו לא צריכים לעשות אינטגרל, אנחנו רק צריכים לקחת אותה ולהכפיל אותה בשטח איתו אנחנו עובדים. מהצד השמאלי אנחנו בעצם נהפוך את האינטגרל הזה פשוט לסיגמה, לסכימה, לאורך ההיקף, יש כאן D אומגה, אז בעצם לכל אחת מהצלעות כאן אנחנו נבצע את הדבר הזה. אנחנו ניקח כאן את הרכיב האנכי ונכפיל אותו באורך של הצלע, פשוט 4 פעמים. אז השלב הבא הוא ליצור רשת. אנחנו יכולים ליצור רשת שהיא מאוד צפופה, רשת שהיא פחות. בעצם ככל שהרזולוציה תהיה יותר גבוהה, ככל שתהיה לנו רשת שהיא יותר צפופה, ככה גם החישוב שנצטרך לעשות יהיה יותר ארוך וקשה. לדוגמה, אם היה לנו כאן רשת שהיא ממש 100 על 100, היא תהיה מאוד מדויקת, אבל בעצם זה אומר שאנחנו צריכים לפתור מטריצה שהיא תהיה ענקית. אז בואו רק נסתכל כאן על המימדים של כל המשטח לעומת תא אחד בתוך הרשת הזאת. אז ניקח תא אחד, האינדקס שלו הוא i פסיק j. אנחנו רואים כאן שכל המשטח יש לו גובה של h ורוחב של w. התא הספציפי יש לו מימדים כאלה. בשביל למצוא אותם אנחנו פשוט נחלק את h ו-w במספר התאים בהם אנחנו חילקנו את האורך ואת הרוחב. אז אנחנו רואים את זה כאן. ובשביל לקבל את הקואורדינטות x ו-y אנחנו נשתמש בנוסחאות הבאות. בעצם אנחנו נקבל את הקואורדינטות של האמצע של כל ריבוע כאן. זה חשוב, אנחנו נראה את זה בעצם אחר כך, איך זה משמש אותנו. אז בעצם אנחנו רוצים לקחת את הנוסחה הזאת ולעשות את הנגזרת בדידה. כי אנחנו עובדים כאן עם קירוב בסך הכל. אז אנחנו נשתמש בנוסחה של נגזרת קדמית. אנחנו ניקח בעצם את התא שנמצא מקדימה, פחות התא הנוכחי. נעשה את זה גם בכיוון X וגם בכיוון Y, ונחלק את זה כמובן במרחק בין שני התאים שהוא דלתא X, כמו שאנחנו רואים כאן, רק מהחצי של זה לחצי של זה. נוסיף את שאר התאים שנראה בעצם במה אנחנו מדברים כאן, ונקרא בעצם לצלעות כאן A, B, C, D. אז בואו נסתכל ספציפית על A, הרי אנחנו צריכים לעשות סכימה על כל הצלעות האלה. המחובר שנוגע לצלע A נראה ככה. ניקח את מה שיש לנו כאן, אנחנו ספציפית עובדים עם וקטור יחידה של Y, כי מה שבעצם נורמלי לצלע A זה Y, ואנחנו רוצים להכפיל באורך DX. אז זה בעצם מה שאנחנו נעשה. הנגזרת כאן כמובן בגלל שיש הכפלה,
יש הכפלה בוקטור יחידה של y, אנחנו ניקח רק את רכיב y. והמוליכות, אנחנו נשתמש כאן במוליכות של הנקודה הזאת שנמצאת בדיוק באמצע בין שני התאים. תכף אני אתן לכם נוסחה ואתם תראו איך מחשבים בעצם את המוליכות הזאת. אז אנחנו נחשב את כל המחוברים עבור כל אחת מהצלעות ונעשה חיבור ביניהם. כאן זה החיבור בין כולם, זה שווה לצד הימני של המשוואה, או מינוס הצפיפות זרם כפול השטח, או פשוט מינוס זרם, זה הכל. אז אנחנו רוצים, בשביל שלנו נוח לפתור את המשוואה, אנחנו רוצים לשנות את הסידור כאן, אנחנו רוצים לקרוא לכל אחד מהרכיבים שיש כאן, A, B, C, D, ויש גם רכיב E שהוא נוגע לתא עצמו, ואנחנו בעצם יכולים לסדר משוואה כזאת. אם אתם תציבו ממש את הערכים כאן בכל אחד מאלה ותפתחו את זה, אתם תראו שבסופו של דבר זה הופך להיות מה שאנחנו ראינו קודם. זה בעצם הופך למה שיש כאן למעלה. אוקיי, אז מעכשיו אנחנו מתחילים לדבר על איך באמת פותרים בעיה. קודם היה תיאוריה, עכשיו זה באמת איך פותרים בעיה. השלב הראשון הוא באמת לבנות את הוקטור פי של הפוטנציאל. אז אנחנו נעבוד לפי מה שנקרא column stacking. אנחנו ניקח מתוך השטח שלנו, עמודה עמודה, מתחילים מהלמטה ועולים ללמעלה כל פעם, ובעצם כותבים את ה-fi של כל תא לפי column stacking. אז נסתכל נגיד על הראשון, אנחנו מתחילים עם fi 1 1 כאן למטה, fi 1 2 עולים עולים, fi 1 y. אחרי זה אנחנו נמשיך כמובן הלך ימינה, ככה אפשר לראות, זה ממשיך עד הסוף. סבבה, חשוב לשים לב שיש הבדל בין ה-i וה-j שנעים בין 1 ל-y או 1 ל-x, x גדול כמובן ו-y גדול, לבין האורכים עצמם שהם קואורדינטות של x ו-y שהם בעצם האורכים שאנחנו רואים כאן. אוקיי, אז אנחנו רוצים בשלב הבא לבנות את מטריצת ה-S על ידי מה שאני קורא לו סורק. אז בתכלס המשוואה נראית ככה, יש לנו כאן מטריצה כפול וקטור שווה וקטור. עכשיו, וכמובן הוקטור שאנחנו פותרים עבורו הוא וקטור הפוטנציאלים, אנחנו רוצים לדעת מהו הפוטנציאל בכל ריבוע כאן. אז מה שאנחנו נעשה זה ככה, אנחנו ניקח את הסורק שאנחנו ראינו קודם, הסורק הזה, האמצע שלו הוא ממורכז בעצם על התא 1-1, ואם אנחנו בעצם נסתכל על המשוואה הזאת עבור התא הזה, אנחנו נראה שיש לנו את רכיב E שנוגע כאן בתא הנוכחי, יש את הרכיב A שמסתכל על מה שיש למעלה, B מסתכל ימינה, C מסתכל למטה, D מסתכל שמאלה. בסך הכל בגלל שלמטה ושמאלה אין כלום, אז אנחנו נסתכל רק על למעלה וימינה, וזה מה שיוצא לנו. יש לנו A1-1 כפול באמת הפוטנציאל למעלה, זה כפול הפוטנציאל ימינה, וזה שווה 0, כי באמת אין לנו כאן שום זרם. אנחנו נמשיך, אנחנו נעשה בעצם את אותו סדר של column stacking, אנחנו נתחיל מהלמטה עם הסורק, נעלה למעלה, כאן נרד שוב למטה, נעלה למעלה, כדי שאנחנו נהיה עקביים בעצם. אוקיי, אז כאן יש לנו גם למעלה, גם ימינה וגם למטה, לכן אנחנו גם נראה רכיב C, הנה הוא. נמשיך כמובן. אני רק אראה לכם איך אנחנו פותרים את השורה העליונה של המטריצה שנוגעת בתא הכי תחתון כאן. אנחנו נפתור את AIJ לפי ואת כל השאר עם הנוסחאות שראינו קודם. אחרי זה אתם תראו איך באמת מקבלים את המוליכות הזאת שנקראת מוליכות אפקטיבית, שהיא כאילו מה שנמצא בין שני התאים. נניח כאן שהיא 1, מדובר כאן בריבוע, אז אפשר בתכלס להתעלם מהיחס הזה בכלל. בסך הכל 1, גם b שווה 1 ו-e מינוס 2, יופי. עכשיו, צריך לשים לב שהנוסחה שנמצאת כאן תשתקף על ידי הכפל בין המטריצה לוקטור. אז e11 כופל את פי 11, פי 11 נמצא כאן, אנחנו רוצים שהוא יהיה כאן e. אז שימו לב, מינוס 2 נמצא כאן, אחרי זה a כופל את מה שאחרי, לכן 1 יהיה כאן,
אחרי זה אנחנו נרצה להכפול את פי 2-1, הוא בא הרבה אחרי. לכן באמת יהיה כאן אפסים, ורק אז הוא הגיע, ואז 0, 0, 0. סבבה, ככה אנחנו נעשה לאורך כל המטריצה. אז זה בעצם השימוש בשיטה. עכשיו,